במוזיאון ארצות המקרא בירושלים נערכת כעת ארוחה שנקראת על נהרות בבל, שעוסקת בתולדות העם היהודי בבבל, מימי הגלות ועד שיבת ציון. ואני לא יודע דבר על התקופה הזאת. אני לא יודע אם ההיסטוריונים חוקרים אותה בקפידה. היית צעיר מדי. נכון. פיליפ, אפילו אני, פיליפ ווקסובוביץ', הוא עוצר את הארוחה הזאת. שלום לך. הנה, יש, כבר הצפקנו להלל בקטלוג הנהדר. טוב, אז בשנת 587, בשך איזה 5 שנים בערך, אספו נבוכדנצר השני, נכון? אסף את האצולה של ירושלים, בערך 10,000 איש, אחרי הכיבוש של יהודה, וכמנהגו, בעמים כבושים רבים אחרים, שלח אותם לבבל. נכון. ובמשך תקופה מסוימת, 10 שנים אחר כך, היה עוד משלוח אחד של יהודים, הפעם המעמד הבינוני. יש לנו מושג כמה יהודים בסך הכל נשלחו לגלות? יש לנו איזו אינפורמציה בתנך. אז כתוב בשנה 597 היו 4,000, ו-87,000 ומשהו, ו5 שנים יותר מאוחר, 500 ודומה, אי אפשר לדעת. אבל היו כמה גלים של גלויות, לא ספק. אבל סך הכל מה שנקרא גלות בבל... אבל זה כמה גלויות. זה כמה גלויות? זה כמה גלויות. כבר מ-604, כשנבוכדנצר בא פעם ראשונה... 10,000 איש? כן, יש אלפי אנשים שמגיעים, שהוא מגלה אותם ומגיעים ל... מה הם עושים כשהם מגיעים לשם? אז מתיישבים בעיר שקוראים לה אל יהודו, עיר יהודה. אז הנה משהו מעניין, שנבוכדנצר, בבלים קוראים לירושלים אל יהודו. מגלה אותם לבבל וקורא לכפר איפה מתיישבים על יהודו, ירושלים. כך הוא עשה גם עם יהודים וגם עם עזתים וגם עם פניקים. איך אנחנו יודעים את זה? יש מסמכים? יש מספיק מסמכים. כרגע במוזיאון ארצות המקרא אנחנו מציגים כל המסמכים האלו, איפה כתוב, איפה טקסטים האלו כתובים, על יהודים. איפה המסמכים? במוזיאון. לא, אבל מאיפה? מעיראק. מעיראק. המסמכים באזור הפרת והחידקל בדרך כלל מסופוטמיה כתובים על טין, כן. נכון? שמתקשה. זה חמר, נכון. חמר, זה נכון. וכותפים על זה, וזה נשמע. באיזה שפה? ארמית? אקדית. אקדית? אקדית. כתב שפה, יתדות? כן, כתב יתדות. זו שפה שמית, כן. אקדית. וכתבו את זה בחמר, וזה נשמר. כשזה מתייבש, זה... אז מה אנחנו לומדים על חיי היום-יום לפי המסמכים האלה? הרבה דברים. על עסקים יומיומיים שלהם, על מס שצריכים לדבר. עכשיו פופולרי לדבר על שכר דירה וזהו. אז יש לנו חוזה שכירות דירה, 10 שקלים לשנה. אז יש המון אינפורמציות שאנחנו לומדים על האנשים האלו, ובמיוחד את מי האנשים האלו. סוף סוף יש לנו... יש שמות? יש לנו שמות, כמו נתניהו אפילו. יש לנו כמו צדקיהו, יש לנו כמו חגאי, או חיקם. בוא נגיד, אוקיי? עכשיו יש לכם תיעוד של משפחה שיושבת כבר 4-5 דורות. נכון, נכון. אז אם תבואו לתערוכה, אז באנימציות, סרטונים שהכנו, יש חגאי בן החיקם, והוא דור רבי לגולי יהודה בבבל. אז הוא אחיקם בן מספר... שפן? לא, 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 זה לא אותה משפחה, והמשפחה כן. אחרת גם החשובה. והוא מספר את הסיפור של גלות בבל, של המשפחה שלו. אז הוא כבר דור רבי, ומכירים גם אחיין שלו. והסבא רבא שלו היה... משהו כזה, נכון. יצא לגלות. נכון, הוא יצא לגלות, הקים משפחה בבבל, והמשיכו לחיות. זה מ-490 בערך ל... אז הוא מספר את הסיפור, נכון, הוא מספר סיפור ב-405 לפני ספירה, והוא מספר את זה לאחיינים שלו, והם ממשיכים עד 1950-52. ושבה הוא כתב את זה? זיכרונות? הוא העלה זיכרונות? אוטוביוגרפיה? לא, מה שיש לנו כרגע זה בעיקרון חוזים אדמיניסטרטיביים על עסקים ודומה. אז יש לנו, בוא נגיד, טקסט ירושה של חגי וארבע אחים שלו, בשנה 504, אבא שלהם נפטר, והם יורשים אותו. אז יש לנו הרבה טקסטים מאוד מעניינים, שפשוט מתארים את החיים יומיומים, ודבר הזה פשוט לא קיים בכלל. היה לנו חור די גדול בהיסטוריה, בידע שלנו. מתי זה התגלה? הלוחות האלה? פעם ראשונה אנחנו שומעים על זה לפני 15-20 שנה, ושתי חוקרות, כן, מגרמניה וארצות הברית, חוקרות את הטקסטים האלו, ולפני שנתיים מוזיאון ארצות המקרא מקבל אותם, ומתחילים להכין את זה. עכשיו, אנחנו מדברים על מקום מרכז יהודי כזה, או עיר, ירושלים, יהודה, או כל זה, שמה, נמצאת בין בגדד לבצרה? משהו כזה, בדיוק, משהו באמצע. ולא רק יהודים, גם פלישתים, גם פניקים, כולם.
נבוכנזר פשוט לוקח את כולם, מיישב אותם שם ואומר להם... ומה מצבם כנתינים? הם שווי זכויות או שהם? אז זה מעניין. כשחמישה אחים יורשים את האבא שלהם, גם יורשים שני עבדים. אז הייתם אומרים, רגע, אלו מסכנים, פליטים, כן, שיצאו מירושלים ויהודה ויורשים עבדים, אז כן, היו עשירים והמשיכו את החיים שלהם. ועם יהודי כמו עם יהודי. תודה רבה, תודה. מוזון ארצות המקרא. תודה, תודה רבה. אלי רחלין. ערב טוב לכם, תודה רבה לכם. שלום לך. ואנחנו מתחילים את מהדורת שבע.